היום אני פעילה מרכזית בשוברים שתיקה. האמת שכשאני יצאתי מחברון יצאתי בתחושה כזאת של מחנק, יצאתי לקורס קצינות, רק כבר גם רציתי לא להיות שם, וידעתי תמיד שאני אחזור. זו תקופה שהרחקתי מעצמי מאוד בזיכרון, במחשבות, בהתעסקות, אבל נורא ידעתי שאני אחזור לשם. ויצא לי לשמוע על הפעילות של שוברים שתיקה, והייתי בסיור בחברון, וברגע שהייתי בסיור בחברון, אז יחד עם שוברים שתיקה, אז בכל צעד שעשיתי הרגשתי איך הדברים חוזרים אליי, ונתתי את העדות שלי לארגון. ופתאום כשהמראיין ישב מולי ושאלתי את השאלות על הביזה שלא, שלא חשבתי עליה, או פתאום הייתי צריכה לספר על לחפש נשק על אישה אחרת שעשיתי בעצמי, ושכחתי בכלל באיזשהו מקום שבכלל עשיתי את זה. אז הבנתי ש... שאני בן אדם שהוא מאוד פתוח ומאוד מדבר ומאוד זה, שפשוט אנחנו... אני לא דיברתי על זה עם אף אחד, וכמה אנשים לא מדברים על זה, שאנחנו פשוט לא מדברים על זה. ובאיזשהו מקום אני... אני לא יכולה להגיד שזו תחושת אחריות, ש... אבל באיזשהו מקום העובדה שגם עכשיו יש מש"קית חינוך במג"ב בחברון ובכל מיני מקומות אחרים בשטחים שהיא עוברת את, את אותם חוויות שאני עברתי והיא רואה את אותם דברים והיא חוזרת הביתה ולא מדברת על זה עם אף אחד, אז באיזשהו מקום הה... ההבנות האלה שיש לי שמונה שנים אחר כך לא... לא כל כך משאירות לי מקום אחר. אני מרגישה שאני צריכה לדבר על זה, ואני צריכה לגרום לאנשים אחרים לדבר על זה, ואני צריכה לעשות משהו כדי ש... שמש"קיית חינוך לא... לא... לא יהיו בסיטואציות כאלה יותר, ובכלל, כי... כי זה פשוט הולך איתך אחרי זה כל החיים, ואז... למה לא עשיתי באותו רגע? למה לא... כאילו למה לא צעקתי את הצעקה הזאת באותה שנייה, ואם אני צריכה לצעוק את הצעקה הזאת אחרי כדי לשנות משהו, אז אני כנראה צריכה לצעוק אותה אחרי.